הנקה היא הדרך אופטימלית להזנת תינוקות ופעוטות. היא תורמת גם לבריאותם וגם לבריאות אימם. כל ארגוני הבריאות בעולם ממליצים על הנקה בלעדית למשך תקופה של כחצי שנה לאחר הלידה, ולאחר מכן על המשך הנקה בשילוב עם אוכל משלים על פי גיל ותרבות, כל עוד שהתינוק והאימא מעוניינים בכך. הנה מספר טיפים שיכולים לעזור לתהליך להיות מהנה. עוד לפני הלידה, לימדו על תהליך הנקה. תוכלו ללכת למפגש של אימהות מניקות בארגון ללצ'י על מנת לראות ולשמוע. קראו על עשרת צעדים להנקה מוצלחת של ארגון הבריאות העולמית, וכך תדעו מראש מה לבקש מצוות הבית חולים בזמן הלידה ומיד אחריה. זכרו שהתחלה טובה היא דרך מוכחת להגדיל את הסיכויים להצלחה בהנקה ולהפיכתה לחוויה נעימה. הנקה היא דבר טבעי, אבל היא גם פעולה נלמדת. אל תחששו לבקש הדרכה החל מההנקה הראשונה לאחר הלידה, ועד שאתן מרגישות בטוחות ונינוחות בתהליך. ייעוץ ניתן בחינם על ידי אחיות יועצות הנקה בבתי חולים, וגם על ידי אחיות טיפת חלב. חשוב לזכור שהנקה לא אמורה לחוב. אם את חשה כאבים או חובה אתגרים אחרים, בקשי עזרה מיד. בעיה שנמשכת מספר ימים יכולה גם להיפטר תוך מספר ימים בודדים. אל תתני לבעיה לגדול. אם את חשה שאת צריכה עזרה מעבר למה שניתן בבית חולים או בטיפת חלב, תוכלי למצוא יועצות הנקה דרך האתר של איגוד יועצות הנקה מוסמכות. חשוב גם לזכור שאפשר לשלב הנקה עם כל מיני סגנונות חיים. לדוגמה, אפשר לחזור לעבודה או לצאת לטייל. ברוב המקרים בהם את או ילדך לא חשת בטוב, לא עלינו, ניתן לטפל בחולי כוח כדי שמירה על ההנקה וחשיבותה. אם קיבלת המלצה להפסיק את ההנקה, בעינך מעוניינת בכך, שאלי תמיד גורם מוסמך בהנקה. להדרכה בכל הנושאים האלו ניתן לפנות לכל הגורמים שציינו קודם. כמו כל דבר בגידול ילדים, גם לדפוסי הנקה יש התפתחות שמשתנה עם הגיל. בכל שלב, אל תהססו לשאול שאלות על מנת לקבל הדרכה פרטנית שמתאימה למקרה הכי חשוב, המקרה שלך. טיפים נוספים תוכלו למצוא באתר איך גדלת. בהצלחה!